I am on my way לעבודה. החופש המהמם, מהמהמם שהיה, ואם לא הייתי אוהבת את העבודה שלי, הייתי מזה בדיכאון. אבל אתם צריכים, היו המון שנים שלא הייתי מתה לעבודה שלי, וברוך השם התגברנו על זה, אבל פשוט צריך לחשוב על הדברים שאני מחכה לחזור אליהם. כי אחרת אין מה לעשות, גם עם כל זה שאני אוהבת את העבודה, כמובן שהייתי מעדיפה להישאר בבית עם הילדים שלי, וליהנות ולקום מתי שבא לי, לראות סרטים, ולהתבטא בנחת. אבל יש לי את הנקודות האלה שאני אומרת, וואי, אני רוצה לחזור בשביל לעשות את הקולקציה של שבועות, להתחיל את הגליין של השמלות, יש לי מלא לקוחות שאני צריכה לחזור עליהם ודברים שאני צריכה לטפל, להוציא משלוחים כמובן, שלא הוצאנו בחג. וברוך השם, יש המון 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 דברים לחזור עליהם. ממש תתפסו את הנקודות הקטנות האלה שהתגעגעתם אליהם מאוד מאוד מאוד. עכשיו, הלוק שלי היום, החצאית המהממת והמושלמת הזאת, עד כמה אני רואות אותה, רגע, רגע, אני עושה את זה בצורה שתתכם. מצליחות לראות? כזאת יציבה כזאת, קניתי את זה בשחור. יצאתי רגע, כן? אני עדיין לא בדרכי לעבודה, אני בדרכי לבית, אז לעבודה. אז קניתי את החצאית הזאת בשחור. ובשחור לבן, פסים, מה שיש עליי, היא מהממת, היא יציבה כזאת, ועומדת בצורה קלושית. חולצה שלי השחורה קניתי מפוקס, חגורה וינטג' והכיסוי שם בכל סטייל. שקפיים, ראי באון, עתיק. גאולה באיזה מקום? טוב, די. גאולה מאיזושהי חנות. זה שרשרת מהממת, שגם מגאולה, מהחנות שהייתה לנו בגאולה. זה של פרש, זה גולדפילד. ציפוי זהב וזרקוני, מאוד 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 יפה, אני אוהבת את הדברים. Yeah, I'm